בשבילך כולם נהיו נודניקים. יושבות פה לקוחות, רוצות לקנות תמונות, ואת מדברת בכל רע, ואת אומרת, מתי הם הולכות, מה הם נתקעו פה, מה יש לה? מהם שלמו? כן, כולם שומעים אותך, סבתא, רק את לא שומעת. שילמו? לא, הם ישלמו כשהם יזמינו, הם עוד לא יזמינו. אז נודניקים. רואים את השם שלנו, אפשר לקנות תמונות. זה באמצע התמונה, אסור בשום אופן. זה לא נכון. זה כן נכון, לא. זה נכון. אני הנכד של מרים ורודי וייסנשטיין. הם הקימו את החנות הזאת ב-1940, אבל זה הפך לי מזמן כבר להיות מוסד. את לא מאמינה מה קיבלנו. אנחנו צריכים לצאת מפה. עוד 3 חודשים. אני לא יודע אם אתם יודעים, אבל אנחנו הצלמניה האחרונה שנשארה בארץ. בעיניי זה קצת אבסורד שאני צריך לעמוד כאן בכלל. אני לא רוצה לדבר על הנושא. אבל אני רוצה. אני רוצה לשאול אותך בגלל שאני צריך לתת להם תשובה. אחרי מותי. את צריכה לסמוך על מה שאנשים אחרים, למשל אני, אומרים לך. זה תהיה רצה גדולה. יש לך כוח? לא. אני חשבתי על זה שאת מרגיעה אותי.